שבת שלום בלפור. ב-27 למאי 2016 לקחתי את השלט, כתבתי עליו לימין ולשמאל נתניהו אסון והשאר היסטוריה. מאז הצטרפו רבים ורבות, בדגש על הרבות. אני רוצה לומר לכם שאת המחאה הזו מובילות נשים. אנשים שאיתנו במחאה ואנשים שיושבות בבית, לנו, בטח ליושבי המעל ולאלה שבצמתים, לאלה שנעצרים, אנשים שמחכות בבית. אנחנו מסתכלים קדימה. הקמנו את הרשות האזרחית לפני 4 חודשים. הרשות האזרחית מסתכלת על היום שאחרי. אנחנו צריכים את כל האנרגיות הנפלאות שכאן, יהיו התוצאות אשר יהיו בבחירות. אנחנו חייבים להתחיל במלאכת השיקום, והאנשים שפה יתחילו את מלחמת השיקום. הרשות האזרחית עשתה עצירה, והיא כולה מופנית לבחירות עם יוזמות, שהיוזמה הראשונה היא שיירות, שאת הג'ינגלים אתם שומעים. הג'ינגל של האחד והיחיד, שמולי קד. תעקבו היום, אתם יוצאים מפה, אתם עוקבים, גם בדף הפייסבוק, גם בדף האינטרנט של הרשות האזרחית, בכל הרשתות, עובדים בימים האחרונים עשרות קבוצות בכל המקומות, שיירות כריזה בכל היישובים, כולל יישובים ערבים. שיירות התקווה עם השלטים, יש שלטים, צריכים ליצור קשר, תמצאו בפייסבוק והצטרפו. החזית הברודה בדרך שעליתי הנה, כולם ראו אותם בפעולות בתל אביב עם הצעירים, בברים, הצעירים הם היעד שלנו להוציא אותם להצביע. הרחוב שלי עליי, יוזמה, תיכנסו, הכל נמצא, אמנם זה נפל עכשיו, אבל יש QR'ים, סורקים אותם, ואתם שם. הכוח לשנות, חוזה המדינה, דרכנו עם הדגלש במבצע לעידוד הצבעה לאחר ההצבעות בקלפיות, עומדים ביחד ערבים ויהודים, מיזמים עצמאיים, אנשים בגשרים, בכבישים ובצמתים, כולנו מופנים ממחאה להצבעה, ממחאה להכרעה. משמר הבחירות האזרחי להיות בקלפיות. משמר הבחירות האזרחי לצערנו קיבל תפקיד כפול עכשיו. אחד, לשמור על טוהר הבחירות, ולצערי להגן על ועדת הבחירות שמותקפת על ידי האיש כאן בבית לידינו. היעד היה בית המשפט העליון, והיעד הנוכחי הוא ועדת הבחירות, ואנחנו נהיה בקלפיות, אנחנו נדאג שלא יזייפו, ואנחנו נוכיח ונראה ונעשה את הכל שהבחירות יהיו ויתקיימו כהלכתם. שבת שלום, בהצלחה לכולנו, יום שלישי פעמיים כי טוב.